נמשיך לדבר על השקרנים, אלו שסובבים אותנו וגורמים לנו קצת צרות ואי נעימויות בחיים. איך מזהים את השקרן האמיתי? איך יודעים האם מי שנמצא בפנינו, עם מבט מתחסד, עם פרצוף תמים, הוא באמת רמאי שקרן נוכל, או חלילה וחס הוא סתם אחד שמדי פעם טועה במספרים או בהגדרות? אז שימו לב טוב, המרגלים כאשר באו לעם ישראל ושיקרו במצח נחושה, הם סיפרו שהארץ הזו מזעזעת ומלאה בזוועות ורק בקללות. אבל עם כל זה, הם הקפידו בתחילה לשבח את הארץ הזו ולומר שפירותיה גדולים, מתוקים ונעים. למה הם עשו זאת? מסביר המדרש במקום והביא אותו רש"י על הפרשה, שכאשר המרגלים באו לשקר על עם ישראל הם הבינו שאם הם רק יאמרו דברי שקר, אף אחד לא יאמין להם. לכן הם התחילו קצת באמת כדרכו של שקרן, ורק לאחר מכן הביאו את השקרים. אם לא תהיה ערני למי שנמצא מולך, הוא יוכל להוליך אותך שולל. כי במבחנים הקטנים שתעשה לו הוא ידבר אמת. מיד לאחר מכן הוא ישקר. איך מזהים שקרן? בצורה קלה ביותר. גם בשידוכים, גם בעסקים, וגם סתם בין שכנים כאשר מתעניינים באמת לוודא מה באמת קרה פה. תספר על מצוקה אישית שלך ותנסה להתייעץ עם מי שעומד למולך, איך ניתן לצאת מהפלונטר הזה. אם הוא שקרן, או חצי שקרן, או אפילו רק 10% שקרן, הוא ימצא לך איזשהו פתרון שמוביל מיד לשקר. תאמר שלא היית, תאמר שלא ידעת, תספר שבדיוק היה פקק, כי כך דרכו של שקרן. הוא לא מגדיר זאת כשקר, כי שקר קטן מבחינתו זה אמת. השקרים הגדולים שלו הם באמת שקרים. על שקר קטן הוא מוכן להבליג ואפילו לחלוק איתך את השקר הקטן והחדש. שם אתה מבין, יש לי כאן בעיה חמורה. אם בשידוך או בעסק או בכל דבר אחר, הפלונטר שלך נעזר על ידי מי שיושב מולך בשקר קטן, תדע שממנו כדאי להתרחק. מדבר שקר תרחק ומדובר שקר תרחק. ברוכים תהיו.